What time is it? פרק 9, time. It's a vacation. סתם לא. יאללה, עושים סדר, מתחילים. Step 1, wake up really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. עכשיו שאני עם אנרגיות, כי אכלתי ארוחת בוקר, בואו נמשיך את שלב הארבע של עושים סדר. אז what time is it? עושים סדר time. הנה, הבלת אותי. וואו, היא מלא. יואו, וזה מתועד. תודה רבה לניקיטה שבדיוק חזר מהחדר כושר והביא לי את החיים, כי פתאום אני רואה מישהו נכנס מהדלת וכאילו הוא לא דופק בדלת, הוא פותח עם המפתח שלו, פתאום אני רואה בן אדם נכנס לבית, אני כזה לא ציפיתי לזה, מי? חשבתי את מצלמת, אני לא אפריע לך לצלם. אבל לא שמעתי את זה, אני כזה אימא לה, מישהו מנסה לפרוץ לבית. הורדת לי את הלב. קיצר, what time is it? עושים סדר טיים. אגב, אפרופו אנגלית, יש לנו ספונסר לבלוג הזה, והאמת שזה משהו סופר מיוחד. זה משהו שאני בעצמי כמובן שהתנסיתי בו לפני כדי לראות אם זה באמת משהו שיתאים לכם. אני יכולה להגיד שזה גם מתאים לי, כאילו בתכלס זה מתאים לילדים, נוער, מבוגרים. האמת שלאחרונה סירבתי לכמה ספונסרים שבאמת לא חושבת שהם יתאימו לכם, אני גם לא חושבת שהם מספיק טובים, וזה ספונסר שאני באמת בלב שלם אומרת לכם שאני ממליצה לכם עליו. אז תודה רבה לקמבלי על שיתוף הפעולה בוולוג הזה. אני אישית ממליצה לכם לא לדלג על החלק הזה, גם כי זה באמת הולך לעזור לכם, וגם כי יש לי קוד קופון של 60% הנחה, שזה מלא. האמת שהם פנו אליי לפני כמה חודשים בבקשה לעבוד איתי, ואני הייתי כזה suspicious, אתם יודעים? איך אומרים באנגלית להגזים? To exaggerate. סתם לא. אבל היה לי ממש חשוב שזה באמת יהיה משתלם בשבילכם, אז לקחתי את הזמן והתנסה בפלטפורמה, והאמת שבלי קשר לספונסר, אני אהבתי עליו ברמות אחרי שסיימתי את השיעור הראשון. האמת שקמבלי די מוכרים, אבל אם אתם לא מכירים אותם, זאת בעצם פלטפורמה שמלמדת אתכם אנגלית ממש בכל הרמות. אתם יכולים להיכנס אליהם גם בפלאפון וגם במחשב. אני כמובן אשים לכם בתיבת מידע למטה את הקישור של קמבלי, וכל הקטע שאתם יכולים ללמוד שם אנגלית בשיעורים פרטיים בווידאו, שזה רק אתם והמורה. או המורה. מה שיפה בזה שזה לא שיעורים כאילו באנגלית ספרותית. זה ממש אנגלית של כאילו שפת יום יום. עכשיו אתם יכולים לדבר עם המורה או המורה על מה שאתם רוצים. שיחה בסיסית, אנגלית עסקית, טלוויזיה, אוכל, כושר, סרטים, סטארט-אפ, מוזיקה, באמת מלא נושאים. כל הרעיון בקמבלי זה שבעצם אתם תבחרו את הנושאים שאתם רוצים לדבר עליהם באנגלית, ובעצם דרכם אתם תלמדו אנגלית, וככה תוכלו יותר לפתח את עצמכם בנושאים האלו. כל המורים שם מדברים באנגלית מושלם. יש להם שם מורים מארצות הברית, קנדה, ניו זילנד, אוסטרליה ועוד מלא. וגם משהו ממש מגניב זה שממש רשום לכם לכל מורה יש ציון, כאילו איך הוא. אתם יכולים להיכנס לפרופיל שלו וממש לראות וידאו של איך הוא מציג את עצמו ומה התחומי העניין שלו וכל זה. ומה שהכי חכם בקמבלי זה שכל השיעורים שעשיתם אז הם מוקלטים לכם, ואז ככה אתם יכולים לחזור ולראות את השיעורים האלו וכאילו ממש זה ייכנס לכם למוח. החדשות הטובות הן שהזמנו טס, סתם לא. החדשות הטובות זה שהם נתנו לי קוד קופון מטורף בשבילכם. אז הם הביאו לי קוד של 60% הנחה, שזה למשך שנה אחת שלמה. הדבר השני שהקוד שלי מביא לכם זה בעצם 15 דקות מתנה. אתם יכולים לעשות בחינם שיעור ניסיון. פשוט תקלידו מיכל מצוב 60 באנגלית. ואגב, זה במיוחד לבלק פריידיי, אבל אפשר לממש את הקוד רק בחודש נובמבר. אם אתם מעוניינים, אז תיכנסו לקישור ששמתי לכם, תיצרו חשבון, תזינו את הקוד שלי, וככה גם תוכלו לעשות את השיעור חינם, ותראו אם אתם אוהבים את זה או לא, ככה תנסו את זה, ויאללה, בואו נמשיך את הוולוג שלנו. אז אם פספסתם את פרק 8, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, סיפרתי לכם שאני קצת חורגת מהשיטה של קון מרי. אני עכשיו עושה סדר לפי חדרים. אז את החדר שינה כבר עשיתי, ועכשיו אני רוצה לעשות את החדר עבודה, את הצד
שלי מן הסתם, בצד של ניקיטה אני לא אגע, וואי איזה סחרחורת עשיתי לעצמי עכשיו. עזבו את זה שהחדר עבודה די מבולגן, אני רוצה לשנות כמה דברים, אני גם רוצה להעיף דברים. כי אתם יודעים, גם כל עניין המינימליזם, וגם כי יש לי הרבה דברים שאני מסתכלת ואומרת, אני לא צריכה את זה, אז אני אפטר מזה. בואו נתחיל. אני לא הולכת לקחת הכל ולשים על הרצפה, אני פשוט אקח כל חפץ ואבדוק אם הוא ספרקס ג'וי בשבילי, אם הוא מביא לי אושר, אם אני צריכה אותו, ואם לא, ביי. אם כן, היי. זה, מה יש לנו כאן? נר שנגמר, אין, זהו, אני גם לא משתמשת בו, למרות שנראה לי אמרתי לכם את זה כבר 80,000 פעם. אתם יכולים לנקות את הבפנים ולשים כאן כל מיני דברים בפנים. אנחנו באמת, כמו שראיתם בסידור מטבח, אנחנו לא צריכים עוד צנצנות. זה נגיד אותו דבר, זה גם נגמר, זה מפיץ ריח. אתם יכולים נגיד לצבוע את זה, ואתם יכולים להכניס לכאן פרחים קטנים או פמפסים, זה יכול להיות ממש יפה לעיצוב, ככה שאתם לא תצטרכו לזרוק את זה, כאילו מן הסתם לא לזרוק. אני ממליצה לכם או למחזר או להביא את זה למישהו שיהיה לו שימוש עם זה, או שפשוט תעשו עם זה DIY. כנל, וואי וואי וואי, כמה הפק זה צוואר. נגמר הנר הזה, ויש לנו, זה היה פעם נר והייתי שמה כאן כל מיני מברשות איפור. אני מרגישה שכל הדברים האלו שהיו כאן סתם מעמיסו. אני לא אוהבת שיש יותר מדי קישוטים. זה, כמו שאמרתי לכם, זה מעמיס לי על המחשבות ועל הרגשות. אני רוצה להזיז את השולחן לכאן, ככה שיהיה כמה שיותר צמוד לקיר, ואת האלקס להעביר לכאן. נכון? כאילו, תגידו לי מה אתם חושבים. אני כן רוצה לשים באזור הזה כל מיני דברים שלא יראו לעין. ציוד צילום. עוד סיבה למה לא דחפתי את זה עד לסוף הקיר, זה כי יש כאן את הארון בגדים שלי, שאם אני הייתי דוחפת את זה עד הסוף, אז ככה בקושי היה לי מקום. עכשיו זה בול באמצע, ככה שיש לי מקום. אני יכולה ללכת אחורה, ואם זה היה שם, אז זה היה כזה, נתקע. הבאתי מגבונים. כי מה זה דחוף לנקות את האבק? וואלה! איו! אומייגאד! אני אשים בסלסלה הזאת את כל הדברים שאני אביא אולי לאחיות שלי, או שאולי אני אמחזר את זה פשוט. אתם מכירים את זה שאתם מזמינים משהו ואתם בטוחים שתשתמשו בו, ובסוף אתם אפילו פעם אחת לא משתמשים בו? זה מה שקרה לי עם זה. יצא מצב שעד עכשיו כל פעם שניקיתי מברשות, אז ייבשתי את זה על המגבת ולא על המכשיר המגניב הזה. אני אביא את זה אולי לאחיות שלי. נראה לי הראיתי לכם את זה פעם, אתם פשוט מכניסים את המברשת אחרי ששטפתם, כאילו חפפתם אותה, נותנים לה להתייבש, ואז היא לא משנה את הצורה שלה. טוב, יאללה, לא צריכה. המראה הזאת, נראה לי ניקיטה קנה לי אותה לאיזושהי יום הולדת. אני כבר לא משתמשת בה בכלל, אז אני חושבת שאני אביא את זה למישהו שבאמת ישתמש בזה. אגב, יש לי מראה, בה נגיד אני משתמשת כל הזמן, היא הרבה יותר נוחה לי כי אני יכולה גם כזה להזיז אותה, אותה אני מן הסתם שומרת. פיפי! חברים! אני לא צריכה יותר את הלוח שנה של 2022. כאילו, למרות שהשנה עוד לא נגמרה, אני לא משתמשת בזה. יותר אהבתי את זה ליופי, פחות לשימוש. יא, איזה חמוד, אפשר מאחורה לכתוב את המטרות החודשיות. אני אמחזר את זה. טוב, אני חושבת שאני אוריד את כל הקישוטים, ואני אתחיל לקשט מההתחלה, כי אני פחות אוהבת את מה שעשיתי כאן. אז אהבתי, אבל עכשיו לא יודעת. אני מדי פעם אוהבת כזה לשנות בחדר ולגב, גם כשגרתי בבית של ההורים, אז כל כמה זמן הייתי משנה את החדר שלי. גם את המיקומים, במיוחד של המיטה, וגם את הקישוטים. את זה אני אשאיר כאן. אני כן אוהבת איך שהוא יושב. ודחוף, אימאלה, לעשות ויש. איך לא ראיתי את זה עד עכשיו? איך? תמיד כשאתם מעצבים מחדש, אז גם תנקו לפני שאתם עושים את זה. אופה! אני גם אוריד את הקישוטים, נעצב אותו מחדש. יופלה. איך את יודעת שאת התבגרת כשאת אומרת יופלה, אופלך. בבקשה.
זה הזמן הזה בוולוג שאני מבקשת מכם, שאם אתם אוהבים את הוולוגים שלי, אז תרשמו לערוץ, ואם לא, אז לא. תפעילו את הפעמון, רינג דבר, ואני אשמח שתפרגנו בלייק. אני לא טובה בלעצב דברים, אז זה קשה לי לחשוב על איך לשנות. אני צריכה פעם הבאה שמישהו יבוא לעזור לי לעצב. בדירה הבאה שלי, אני נעזרת במישהו שיעזור לי. יש לי רעיון. על האלקס אני אשים את המגש הקטן הזה, ועליו אני אשים את הווזה הזאת. נראה לי ככה זה גם הרבה יותר מתחבר, כאילו זה נראה פשוט יותר מתאים ככה. אולי אני אשים את הפיל הלבן כאן, ממש מולו הפיל השחור. וואלה, אני אוהבת את זה. על המגש בשולחן הזה, אני אשים את הנר הגדול הזה, ולידו את הנר הקטן הזה, שהוא תכלס באותו סטייל. נראה לי זה יכול להיות חמוד. אני חושבת שאת השלט החמוד הזה, שרשום כאן באנגלית love, ויש כאן כל מיני תמונות שלי ושל ניקיטה ביחד, כן, קצת קיצ'י, אבל האמת שזה יכול להתאים כאן. אני אוהבת את זה. את המראה הזאת אני אשים כאן למעלה על הספסל. למה אמרתי ספסל? סולם. את העציץ הזה אני אשים כאן, שיהיה כזה עציץ ועציץ, ואיזה מילה מצחיקה זאת, עציץ. תחשבו על זה. את הקקטוס הזה שיש בפנים מתים, אני אשים כאן, שזה יהיה בשלוף. כאן אני לא חושבת שאני אשים משהו, כי אני במילא לא מגיעה לכאן. על הקומה השנייה של הסולם, אני אשים את הנר הזה, ואת העציץ הקטן הזה לידו. על הקומה השלישית, אני אשים, לא בא לי שזה יהיה באותו כיוון העציץ, במקביל, וגם נעשה את זה אותו דבר, יהיה ליד נר. וניחשתם נכון, על הקומה האחרונה במקביל לקומה הזאת אני אשים עציץ ונר. מה אתם אומרים? נראה דווקא חמוד. שני הנרות האלה, אז אני בטוחה שאני אשתמש בהם כנראה בחורף. הצבעים שלהם פחות מתאימים לעיצוב שלי. אני חושבת שאני אשים אותם כאן, שגם כאן יהיה יפה. בגלל שלקחתי את השלט הזה מכאן, אז בא לי כזה למלא את המקום. אז ככה זה נראה סבבה. אגב, ניקיטה לקח לעצמו את הגלקסיה. אני אשר את התמונה שלנו. וטדאם! הדבר הזה, האמת שאני השתמשתי בו, הכנסתי לכאן כל מיני פדיות קוסמטיות לנקות את הפנים. אני כבר לא משתמשת בזה. להתראות. את זה אני אשים בחדר מקלחת. צמרוני גפן שתמיד אני משתמשת בהם כשאני במקלחת, לא בחדר עבודה. את המברשות טיפור, שאגב הכנסתי אותן לנר שסיימתי, אתם רואים, אני ממחזרת דברים. אני אשים כאן, כי אני כל יום משתמשת בהן, ואני צריכה שזה כל הזמן יהיה בשלוף, ככה שזה טוב שזה יהיה מולי, בהישג יד. כל הציוד שכאן, אני אשים אותו באזור הזה, כי אני לרוב לא משתמשת באלה. זה תמיד ישב כאן, אם אתם זוכרים. פחות מתאים, אז כרגע אני אשים את זה כאן, וכמובן שאני אעשה לכם סרטון שאני מסדרת את כל קולקציית האיפור שלי. אז כרגע תתעלמו מהחלק הזה, הוא נראה די כזה לא קשור לחדר. כל האיפור שכאן, אני גם מעביר לפה. מחברת, שאני משתמשת בה מלא. אני אכניס לתוך המגירה, שאגב אני גם חייבת לסדר את המגירות. מה שכאן, טושים לפה. האמת שבדברים האלה אני משתמשת המון. אני אוסיף את כל הכרטיסי זיכרון לכאן, ככה שיהיה פחות בלגן. איזה חרוז מקסים. כנל את התכשיט הזה, וזה מוריד שערות בשפם, אני תמיד משתמשת בזה. פינצטה גם כל יום. מספריים, מברשת לגבות, מצלמת ולוגים קטנה. אלו ממש הדברים שאני משתמשת בהם יום יום. את זה אני אשים כאן, המראה הזאת כאן, המשטח הזה אני תמיד שמה עליו כוסות, סופר שימושי. את הבלגן שכאן אני פשוט אסדר. מוש מוש, נראה לי שסיימתי. מכל הדברים האלו אני חושבת שאני אפטר. ניקיטה, רוצה לראות? יפה, אני ממש אוהב. כן, באמת? כן, האזור הזה מאוד יפה. יאללה, אני אראה לכם. ככה החדר עבודה נראה עכשיו. אני שוקלת אם לשאול את ניקיטה אם בא לו גם לשנות את החלק שלו. תגידו לי אם זה יעניין אתכם לראות גם את זה. אז כאן אין שינוי, כאן יש שינוי, אני מאוד אוהבת את זה. כאן גם שינוי, כאן גם. וכאן תכלס בהכל עשיתי שינוי. זה גם הרבה יותר מסודר, אם אתם זוכרים זה היה יותר מבולגן. זהו בעיקרון. מוש מוש. מה אתם?
אתם יותר אוהבים, את העיצוב הקודם או את העיצוב הזה? אגב, אם אתם לא זוכרים את העיצוב הקודם, תלכו לבלוג שפעם ראשונה עיצבתי בו את החדר עבודה שלי. אני אשים לכם קישור של הבלוג בתיבת מידע למטה. כמובן אני גם מזכירה לכם על הקישור של קמבלי בתיבת מידע למטה. תודה על הספונסר שוב. אני באמת כל כך שמחה לעבוד במשהו שאני אוהבת. כל כך מודה על זה שרוצים לעבוד איתי. חברות שהן באמת טובות. ומעבר לזה אני שמחה לעבוד במשהו שאני אוהבת. נגיד זה שאני עכשיו צילמתי לכם איך אני מעצבת את החדר עבודה, זה באמת ברוך השם, תודה רבה, אני מעריכה את זה. לא יודעת למה אני פתאום רגשנית קיצ'ית כזאת, אבל זה לא מובן מאליו בכלל. צריך להעריך הכל בחיים האלו. אז אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש.